פיג'אמה בים. כתבה וכזקן. מי לובש פיג'אמה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. אותו ראו הדגים, התבלבלו, חשבו שלילה, לבשו פיג'אמה, התקרבלו. צחקה השמש לדגים, מה פתאום אינכם רואים, זו איננה שעת הכוכבים. ובכלל אמרו אתם, מי לובש פיג'אמה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. הדגים הקיצו, מתוך הים הציצו, והאיש עם הפיג'אמה צועד יחף על החול. באו גלים, ביקשו אותו לשאול, כיצד זה ולמה? בחוף הים לובש אותה פיג'אמה. האיש אמר, לא לישון הגעתי, מה פתאום? רק התעוררתי, ואחר כך הוא שתק. המשיך וצעד עם הפיג'אמה על החוף בדממה. וכל מי שביקש עוד לשאול למה, בחוף הים לובש איש פיג'אמה. תשובה אחת היא לכולם, בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם.